יש אפשרות לראות את האנשים? שומעים אותך. אוקיי, ערב טוב, אחר צהריים נעימים. שמי ניסים חיימוב, אני אעביר לכם את ההרצאה כרגע על פרידה קאלו. זו דמות מאוד מאוד מיוחדת, שאני מאוד מאוד קשור אליה, ואתם תראו במהלך ההרצאה למה ואיך. ואנחנו יחד נפליגה פנימה לתוך הנושא הזה שנקרא פרידה קאלו. עכשיו, ככה ברקע אני עוסק בהדרכת טיולים, אני חוקר תרבויות, אני מתעסק גם באומנות. אגב, ברקע מה שאתם רואים גם, זה אחד הציורים שציירתי את פרידה קאלו. זאת אומרת, היא הייתה גם כן מקור השראה גם לציורים שלי. ויחד עם זה יש לי גם אתר באינטרנט, שאתם רואים שהוא רשום במסך, שווה להיכנס, כי יש שם המון המון אינפורמציה על הרבה מאוד מקומות בעולם, כל מיני כתבות בנושאים שונים, בפילוסופיות, בתרבויות, כל מה ששייך לדברים המעניינים, שאותי מעניינים, ואני מאמין שגם אתכם יעניינו במהלך השיטוט שלכם במסך. אז אנחנו מתחילים לצלול לנושא שנקרא פרידה קאלו. מי הייתה פרידה קאלו? אחד ממכרי הנהג לומר, היו הרבה פרידות, וכנראה שאף אחת מהן לא הייתה האישה שפרידה רצתה להיות. זאת אומרת, הייתה לה מין אי נוחות כזו. היא רצתה כל פעם להיות בכיוון האחר, אבל תכף תראו איזה דמויות היא הלבישה על עצמה ולבשה תוך כדי. כאן אנחנו רואים תמונה של פרידה, וכפי שאתם רואים, היא לא הייתה, זאת אומרת, אי אפשר לומר שהיא הייתה חתיכה או יפה, אלא היא פשוט מאוד מיוחדת בצורתה, ועד היום אנחנו רואים את זה, כי היא הפכה, עם השנים היא הפכה גם למותג. היום אתם יכולים לראות אותה בקריות, בסמיכות, בכל מה שלא יוצא, אתם רואים אותה, היא באה לידי ביטוי אותה פרידה קאלו. עכשיו, פרידה קאלו נולדה ב-1907 במקסיקו סיטי. אמא הייתה בת תערובת שנולדה לאב אינדיאני ולאם ספרדיה. זה מה שנקרא מסטיצו, חצי-חצי. ואביה היה יהודי. הוא היגר מגרמניה בשלהי המאה ה-19, והוא היה צלם מקצועי. והוא למעשה היה הדמות בחייה של פרידה. כאן אנחנו רואים את אחת הציורים, מה שנקרא שורש, ציור של שורש משפחתי. ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים את הצד של האבא, הנה אני עובר באזור הזה, אנחנו רואים את האבא, אנחנו רואים את האמא, אנחנו רואים את ההורים שלהם, כן, ההורים שלו מגרמניה, ואת מה שאמרתי, חצי-חצי המסטיצו, זה ההורים שלה. שימו לב לכמה פרטים. ראשית, היא הציבה את עצמה לידו, לא ליד האם. וזה לא, זה היה מכוון, משום שהוא היה הדמות הדומיננטית בחייה, והוא זה שדאג לה רוב הזמן. בנוסף, תשימו לב שהיא חוגרת, היא חוגרת לה באזור הזה, אתם רואים של הרגל, היה לה בזמנו, הייתה לה בעיה שהיא על, זאת אומרת, היא חלתה, והרגל הזו התנבנה לה באיזשהו מקום, על כן היא מציינת גם את הנקודה הזו. זה ציור שהיא עשתה כביכול ציור שורשים, אחד הציורים הראשונים שלה. עכשיו, שני אירועים טראומטיים השפיעו על החיים שלה. בגיל 6 היא לקטה במחלת הפוליו, שהראינו כרגע את הבעיה שהיא ציינה אותה ברגל, וזה כמובן השפיע על ההתפתחות שלה ושל הרגל. בגיל 18 היא נפצעה קשה בתאונת דרכים, קרונית התנגשה באוטובוס שבו היא נסעה, ומהפגיעה היא הושפזה ועברה אינספור ניתוחים. עכשיו, עם הזמן היא מכירה בחור בשם דייגו ריברה. עכשיו, מי זה דייגו ריברה? דייגו ריברה נחשב לאחד האומנים החשובים ביותר שהיו במקסיקו, ואנחנו תכף ניכנס גם לדמותו, כי זה חשוב
להכיר אותו ולהבין את ההשפעה שלו עליה. עכשיו השניים התאהבו והתחתנו, והנישואים לא צלחו ממש, הם התגרשו, לאחר מכן התחתנו שוב, וכל אחד פיתח לעצמו רומנים לכל מיני כיוונים, הוא בכלל לא היה, מה שנקרא, הוא לא היה לא הבעל הנאמן בשום מצב, ותכף אנחנו נבהיר את הנקודה הזו. עכשיו, שוב אמרתי, ב-1940 הם שוב התחתנו, 39 התגרשו, ב-1940 הם התחתנו. עכשיו, ההורים שלה לא היו מאוד מאוד מאושרים לשידוך הזה, ממש לא היו מאושרים, אבל הם עם הזמן הבינו שאין מה לעשות, נכנסים לחגיגה הזו. פה אתם רואים את התאונה שהשפיעה מאוד מאוד על על דרכה, ושימו לב שבציור היא גם מוסיפה כתב, וכתב הוסיפו בעיקר בציורים הארכאיים יותר, הקדומים של מקסיקו, של המקסיקו, של המאיה, של האצטקים, והיא השתמשה בזה, ואתם רואים בציורים שלה היא משתמשת בנושא הזה של כתיבה תוך כדי, בתוך הציור. עכשיו אתם רואים פה את הדמויות, ושימו לב לדמויות עצמם, הוא בטח לא נראה מלך היופי, והיא גם כן ככה קטנה ושברירית כזו לידו, זה הזוג, אין מה לעשות, זה הזוג שאנחנו, עליו אנחנו מדברים. שימו לב לעוד ציורים שרואים אותה לידו, כן, והוא כמובן עם כלי הציור שלו, הוא היה אחד הציירים הגדולים באותם הזמנים, תכף נשפוך קצת אור על דמותו. עוד תמונה בגן שלהם, אתם רואים שהם זה לצד זה. עכשיו, כשנודע לפרידה שבעלה בוגד בה עם אחותה קריסטיאנה, היא כתבה מה שנקרא מכתב, שהיה מכתב די כואב. מכתב מסוים מאישה מסוימת, שבמקרה הזדמן לי לראות במעיל מסוים, אשר שייך לגבר מסוים, זה עורר בי כעס, ואם לומר את האמת, קנאה. למה אני כל כך מתעקשת להבין שהמכתבים הללו הקשורים עם מי שאין קלות דעת, עם מורות במרכאות לאנגלית, עם דוגמניות צועניות, עם סייעות בעלות במרכאות רצון טוב, עם נושאות כלים המתעניינות באמונות הציור, עמוק בפנים אתה יודע שאני ואני אוהבים זה את זה מאוד מאוד. אני חושבת שמה שקורה זה שאני מרגישה מעט טיפשית ומגוחכת בשל העובדה שכל הדברים האלה קורים וחוזרים על עצמם במהלך 7 השנים שבהם אנחנו יחד. כל הכעס הזה פשוט גורם לי להבין טוב יותר שאני אוהבת אותך יותר מה שאני אוהבת את עצמי. ואף על פי שאתה לא אוהב אותי באותה מידה, אתה אוהב אותי מעט בכל זאת, נכון? אם לא נכון הדבר, תמיד אקווה שכך יהיה ודי לי בכך. עכשיו, דיאגו עצמו הצעיר, ככל שאני אוהב אותה יותר, אני רוצה לפגוע בה יותר. אין ספק, רבותיי, שיש לנו פה באמת יחסים מורכבים בין בעל ואישה, ומאוד מאוד מורכבים. הציור הזה, מה אנחנו רואים בציור הזה? זה ציור שפרידה צעירה. עכשיו, היא צעירה באיזשהו מקום, הציורים שלה אפשר לקחת אותם לכיוון, אני גם משתמש קצת בכיוונים האומנותיים שלי, יותר היא הלכה לכיוון, מה שנקרא ריאליזם, אבל מאוד מאוד נאיבי. מאוד נאיבי. עכשיו, מה שהיא מציירת פה זה זמן קצר אחרי שמתגרשו, אז היא קיצצה את שערה, אתם רואים פה גם את, מסביב, אתם רואים פה את כל את שאריות השיער שלה, והיא לבשה בגדים של גבר, אבל היא השאירה לעצמה את הנשיות, תשימו לב לנעליים שלה, שממש מזכירים לנו נעליים של רקדנית פלמנקו. אז זה אחד הציורים שלה, כאשר היא מאוד מאוד הייתה מאוכזבת מאותו דיאגו ריברה.
נחזור לדיאגו. דיאגו למד בפריז עם החבר'ה המפורסמים, עם פיקאסו, מודליאני ועוד, ובאותה העת הוא צייר בסגנון הקוביסטי. בשנת 1910 הוא נקרא לדגל, והוא זמן לשתף פעולה עם השלטון המקסיקני, שהחליט להפוך אותו לצייר ציורי הקיר, שביטאו את המהפכה בגיבורי. עכשיו צריך להבין מה מסתתר מאחורי זה. אנחנו מדברים על העם שהוא באיזשהו מקום גם, בוא נקרא, אולי לא נשתמש, המילה היא בשורה התחתונה בורים, היו שם הרבה בורים שלא ידעו קרוא וכתוב וכו', והציורים המונומנטליים האלה הם אלה שטבעו בו את הדרך, זאת אומרת הממשלה רצתה להראות מה היא עושה, מה היא, לאן היא הולכת ומה התרבות של העם הזה, ובאמצעות דיאגו הם השתמשו בנושא הזה, והוא נסע לאיטליה ללמוד את הרזים של הציורים המונומנטליים. אגב, מבחינה אומנותית זה יפה, אתם תראו את זה, אבל מה שאני בתור צייר אומר, חסרה פה הנגיעה, מה שנקרא, הנגיעה של הרגש. הרגש הוא באיזשהו מקום לא נמצא, משום שאתם באים, ולפי סקיצה מסוימת, מציירים את מה שיש לכם בסקיצה שציירתם על הקיר. באותה עת הוא גם התחבר למפלגה הקומוניסטית במקסיקו, ולאחר מכן הוא הפך להיות חלק מהוועד המרכזי שלה. עכשיו פה אתם רואים את אחד הציורים שלו, כפי שאמרתי הוא צייר ציורים מונומנטליים ענקיים, ואתם רואים את הציור בהשוואה לגודלו של לגודל האנשים שנמצאים פה. אתם רואים שזה אין זה משהו ענק ונותן לאנשים תחושה של המציאות. זאת אומרת, אם הם רואים קרב, הם יראו את הקרב עד הסוף, סוסים עד הסוף, מלחמה עד הסוף, כל פריט עד הסוף, ותכף אנחנו ניתן דגשים מסוימים לנושאים שלו. בין השאר, תמיד מה שאתם רואים פה בלבן, הם החיילים הספרדים. זאת אומרת, הם לא אהבו אותם בלשון המעטה. עכשיו, כמובן, הוא התחיל, אמרתי, בקטע המרקסיסטי, ובעבודות שלו אתם תראו עוד מעט את ההשפעה. 124 פאנלים הוא צייר בבניין מזכירות החינוך הציבורי, ומי שיהיה במקסיקו זה חובה להגיע לשם ולראות את הדבר הסנסציוני הזה שהוא צייר במקום הזה. שוב, הוא לקח את כל הידע שלו ושיקף אותו בציורים עצמם. עכשיו, אני רוצה לבזול לתנועה שנקראת מורליסמוס. זאת תנועה שהתחילה להתפתח באותה תקופה במקסיקו. זאת אומרת, זה לא רק מה שנקרא הפרנסים, הממשלה אומרת לך איך לצייר. אתה צריך שיהיה גם איזשהו כיוון. עכשיו, הכיוון היה באמת, הכיוון ניתן על ידי אותה תנועה שנקראת מורליסמוס, והיא חשובה מאוד, והיא יצרה אומנות מקסיקנית מונומנטלית, אבל, וציורים הכיר גדולים, אבל הייתה לה איזושהי אמירה, וזה מה שחשוב להבין, שזה לא היה ממש, כפי שתיארתי מקודם, לתת לאנשים להבין מה קורה, כאילו, כמו, זאת אומרת, לחדך אותם, מה שנקרא, אלא גם להגיע גם לאלמנטים תרבותיים, וכמובן לתת אלמנטים שהם פרה-קולומביאנים, זאת אומרת, לפני התקופה שקולומבוס ב-1492 הגיע לאזור, ולתת ממש מכל מיני קצוות של התרבות שלהם. כמובן שהיו פה גם השפעות מהנושא של הברוק בכנסיות הקתוליות, משם הוא לקח. עכשיו פה אנחנו רואים גם כן את הקטע מהמשהו המונומנטלי הזה שראינו קודם. אז מה שאנחנו רואים פה במרכז, זה למעשה קנייה של מוקטסומה, שהוא היה המנהיג של האצטקים. הוא נכנע פה מצד ימין, מצד ימין זה קורטס, הוא נכנע לו, והקנייה הזאת הייתה מאוד מאוד
נקרא לזה מוזרה, משום שבתחילת הדרך הוא בכלל פינה לו את כל הזירה, כי הוא לא ידע בדיוק לאן נושבת הרוח, אבל כשהוא כבר ידע לאן נושבת הרוח, היה כבר מאוחר, והספרדים שם טבחו בהם, ולמעשה האצטקים הוכחדו לגמרי בסופו של דבר. תראו, הקטע הזה של הוכחדו, הספרדים באו בהצטלה שהם באים להביא תרבות חדשה. מה זה תרבות חדשה? תרבות האירופאית. אבל הם לא ידעו שהתרבות של המאיה היא תרבות מאוד מאוד מפותחת. מה שהנחה אותם, ומה שהיה הקו שלפיו הם עבדו, זה שהם השתמשו בנושא של קורבנות אדם, ואמרו, זה חיות, זה לא על בני אדם, אנחנו נחנך אותם. זה לא היה בדיוק זה. עכשיו, שימו לב שבציורים שלו הוא גם שילב את פרידה, וגם, אתם רואים ברקע, את הפטיש והמגל. זאת אומרת, גם את הדעות הסוציאליסטיות שלו. אנחנו ממשיכים, ומגיעים לאיזשהו ציור, שהוא שילב בציור הזה את פרידה, לבושה כזונה בתקופה של המאיה. זאת אומרת, מין ציור מאיה כזה ארכאי, אבל לא הייתה לו שום בעיה, הם כל הזמן גם, זאת אומרת, היא לא לקחה את זה בצורה קשה, הם, זה היה חלק. כן, זה לא משלם. הנה, פה אתם רואים עכשיו את הציור ככה בגדול, אתם רואים אותה יושבת במרכז, ואתם רואים גם את הפטיש והמגל, וזאת אומרת, הכניסו את הרוח הסוציאליסטית לתוך החגיגה. פה אנחנו רואים גם שוב את אחד הציורים המונומנטליים שלו, הענקיים, גם אנחנו רואים פה באזור הזה כשאנחנו רואים פה עם נשק בלבן, זה בדרך כלל הספרדים. כאן אנחנו רואים את הנשר והנחש, שזה סמלה, אחד הסמלים של האצטקים, תכף תראו אותו, איך הוא משתלב בדגל של מקסיקו היום, בדגל עצמו, אתם רואים פה גם את הנשר וגם את הנחש. זאת אומרת, לקחו אלמנטים ורצו שאנשים ייכנסו דרך זה לתוך התרבות. זאת אומרת, אנחנו ניתן לכם את התרבות ואתם תספגו אותה. מי את פרידה קלו? ובכן, יש לנו פה מיתוס, ממש מיתוס, כי זה סוג של אומנית שהיא פרצה דרך כאישה. כי עד אז, אתם יודעים, רוב האומנים, אתם יודעים, היו גברים, וזה לא היה פשוט להיכנס לעולם הזה. אז היא פרצה דרך, אבל היא נכנסה לעולם של הגברים, אבל היא לא רצתה, איך אומרים, לפרוץ ולהילחם נגדם, אלא היא לקחה לעצמה את הנישה שלה, שבה היא בחרה בסגנון הייחודי שלה. אגב, אולי לא הרבה יודעים, אבל הציורים שלה לא היו בפורמט גדול מאוד, בלשון המעטה. אגב, היא הייתה גם האומנית הראשונה שהוצגה, המקסיקנית, נקרא לזה דרום אמריקאית, שהוצגה בלובר, הראשונה. אז מי שלא נותן לה כבוד, עושה עוול, משום שהעולם כן נתן לה כבוד, ואני חושב שמגיע לה הכבוד הזה, ותכף נראה, כי זה גם משולב בחיים הלא פשוטים שהיא עברה. היא ממש הייתה גיבורה, נקרא לזה. אוקיי. okay. עכשיו, כמה קווים לדמותה, אמרתי שהיא הייתה מאוד דואלית. היא גם הלכה, היא לא צייתה לקונבנציות, והיא מתחה גבולות, וכדברי אחד מחבריה, פרידה יכולה לגלם מאפיינים גבריים ונשיים בבת אחת. והיא בחרה להראות אותם בבגדים גבריים, בתלבושות, זאת אומרת, שום דבר לא הפריע לה להגיע לאפקטים שהיא מאוד רצתה להגיע אליהם ולהקצין כמובן. אגב, גם בעצמה, אתם יודעים שיש פריטים שהיא לא התגלחה וכן הלאה, שוב, זה חלק מתוך הראייה שלה, איך צריכה האישה להיראות. עכשיו, אנחנו נראה שהיו לה באמת מספר זהויות, היא בשלב מסוים נכנסה גם כן לנושא של אקטיביזם, והיא בדרך, בקטע של ההצטרפות שלה למפלגה הקומוניסטית,
ובשלב מסוים היא גם הביעה סולידריות עם הרפובליקנים שנלחמו בפרנקו במלחמת האזרחים, וב-1954 השתתפה בניגוד להצעת יועציה, הרופאים, בהפגנה נגד התערבות ארצות הברית בגואטמלה, וכשהיא עוד ממש מחלימה מדלקת ריאות קשה, ושנה לאחר מכן היא נפטרה. פה אנחנו רואים את אחד הציורים שלהם, שימו לב שמרקס באזור הזה חונק בידו את הקפיטליזם. זה הקטע שהיא רצתה פה לתת. שוב אמרתי, אפשר לקרוא לזה סגנון נאיבי, ריאלי, איך שאתם רוצים בכיוון הזה, אבל זה סגנון משלה שהיא פיתחה. עכשיו, רגע לפני הסוף, היא עשתה תערוכה שבה, למעשה, זאת תערוכת היחיד הראשונה שלה. כמה שהצעירה רבות, היא לא הייתה לה תערוכה משלה, רק שנה לפני מותה, ובגלל המצב הרפואי שלה, פרידה נכחה כשהיא שכובה במיטתה. זאת אומרת, הביאו אותה עם המיטה לפתיחה של התערוכה, היא לא ויתרה. זה הקטע של פרידה, לא לוותר. לא לוותר וללכת עד הסוף. בעשר השנים האחרונות לחייה, היא שוב עוסקת בעצמה ובנכות שלה. הנכות שלה הפכה להיות חלק מהמוטיבים שמופיעים בהרבה ציורים שלה, ופה אתם רואים אחד שכזה, תמיד אתם רואים על מיטת החולי וכו'. תכף נראה עוד בקטע הזה. הנה פה אתם רואים, היא קוראת לזה העמוד השבור שלי. אתם רואים איך היא, תראו שכולה חבולה, וגם יש לה ממש מין עמוד מתכת שמרזיק את עמוד השדרה. והבגדים הללו שאתם רואים פה, אלה בגדים שבאמת היא הייתה צריכה ללבוש אותם כל יום, ובשבילה זה ריטואל, היה ריטואל שלם לקום בבוקר ולהתלבש. זה לא היה דבר פשוט בשבילה. פה אתם רואים אותה מציירת את עצמה, ותראו, ואתם יכולים לראות שהיא ממש במציאות הייתה עם כל הדברים האלה שהיא חגרה כדי להיות, כדי לשרוד מה שנקרא, כי התאונה הייתה קשה מאוד, היא עברה ניתוחים רבים והיא הייתה במצב מאוד מאוד לא פשוט. גם פה היא כותבת, היא קוראת לזה החיות פרידה, גם כן היא נותנת כל מיני מוטיבים שהם, איך אומרים, לא נעימים כל כך לעין, אבל יחד עם זה כן נעימים. עכשיו, הקשר שלה לעבר הוא היה מאוד חשוב, היא נקשרה לפרסונה המקסיקנית, זאת אומרת, את האימוץ של התלבושת של הטיחואנה, ובכלל הלבוש של המאיה וכן הלאה, מאוד מאוד הקרינה להביא השתמשה בו, והיא אימצה אותו, היא רצתה להראות את הדמות המקסיקנה, זאת אומרת להראות את ממש היא הלכה לכיוון הזה של האישה המקסיקנית מראשיתה. עכשיו, מתוך 143 ציורים של פרידה, רק כ-55 דיוקנאות, זאת אומרת זה חצי מהציורים שלה כמעט, הם דיוקן עצמי, ואני בתור אחד שמצייר שנים רבות, אומר לכם שציירים לא מתעסקים כל הזמן בעצמם, ופה אתם רואים שהיא ממש לקחה את עצמה ושמה את עצמה במרכז העניינים, שוב זה חלק מהתפיסה שלה, חלק מההבנה שלה, בקטע של ההתבוננות פנימה, התבוננות עם כל מה שהיא עברה, כל הלחצים, כל המחלות שהיו לה וכו', אז היא התייחסה לזה. והיא גם מתייחסת לנושא של מסכות. יש לה לפעמים ציור של מסכה קפואה, תכף אנחנו נתייחס לזה יותר לעומק. אז היא השתמשה במסכות, בתקסים, כי זה גם בעבר השתמשו בהם בתקסים עתיקים של בני מקסיקו, והיא גם כן ענדה מסכות בציורים רבים שלה, ועבורה המסכה שייכת לעבר של ילידי מקסיקו. זאת אומרת, היא מאוד מאוד חיבקה את, ובחום את מקסיקו
האמיתית את, את העם המקסיקני. פה אנחנו רואים את אחד הציורים שלה, כאשר תראו, היא לבושה, היא כקדושה, יכול להיות גם באיזשהו מקום מריה וכו', אבל תראו גם, היא ציירה גם את הדמות שלו על מצחה. היא מאוד מאוד אהבה אותו, ושימו לב גם פה, היא הצמידה את, את הסמל המסחרי שלה, שזה הגבות, הצמידה אותם, ומראה לנו אותם. פה גם כן, היא לובשת דמות של מריה, אתם רואים, וישו בידה וכו', השתמשה הרבה גם במוטיבים נוצריים. מוטיבים נוצריים לצד מוטיבים סוציאליסטיים. פה גם כן, הצבי הפצוע, שיש בו סמליות לסן סבסטיאן. אז היא גם כן ציינה זאת, ואתם רואים את הדמות, הדמות זאת היא. פה גם כן, אתם רואים את הקשר שלה לחי ולצומח, היא תכף תתחיל, אנחנו נראה בסדרה הזו גם עוד ציורים שהיא התייחסה גם לנושא של הטבע, היא הקטע של בוטניקה וחיות, מאוד מאוד העסיק אותה. מה אנחנו רואים פה? פה אנחנו רואים אישה כושית שמניקה תינוקת. ומי זאת התינוקת? פרידה קלו. ולמה אישה כושית? ולמה? זאת בדיוק אותה אישה שהעניקה אותה כשהיא הייתה קטנה. אמא שלה לא העניקה אותה. והייתה אישה גדולה, גדולת ממדים, כפי שאתם רואים, שהעניקה אותה והחליטה בגין מסוים לתת לה את הכבוד ויצרה את התמונה הזו. פה אתם רואים את הגישה שלה, היא גם מפרה את עצמה וגם היא משתמשת הרבה בפרחים ובטבע, היא מראה לכם את הטבע תמיד ברקע, זאת פרידה. הנה עוד אותו ציור ככה בתקריב. עכשיו, אתם רואים גם פה, גם כן, אתם רואים פה גם צד של קדושה, אבל גם אתם רואים, היא לקחה גם כאילו מריה וישו, וכאילו ישו במקרה הזה הוא אותו דיאגו שהיא עוטפת אותו ומתייחסת אליו, אנחנו רואים גם את הצברים מסביב, שזה הסימבוליקה של מקסיקו כמובן, גם אנחנו נקראים אולי צבר, אבל הצבר הגיע אלינו גם כן ממקסיקו. אנחנו אימצנו אותו, ואימצנו את השם הזה, צבר, אבל זה לא מפה. אנחנו הבאנו את הצבר ממקסיקו. עכשיו, המסגרת זה ציור הראשון שנרכש על ידי אומן מקסיקני, על ידי מוזיאון הלובר. זאת אומרת, זה היה הציור הראשון שהלובר רכש מאומן שהוא לא מקומי, אלא אומן מקסיקני, דרום אמריקאי, לשם, זאת אומרת, דרום אמריקאי, ובקטע הזה מדובר על מקסיקו. עכשיו, היא התייחסה, פרידה התייחסה לנושא שנקרא חג המתים. היא נהגה בציורים שלה לציין את חג המתים, היא הושפעה רבות מפוליטיקאי מחאתי, אומן בשם חוזה גואדלופ פוסאדה, ושהוא השפיע עליה מאוד, והוא באמת אפשר גם להיכנס ולראות עליו וללמוד עליו הרבה. וזה חג שפשוט נחוג ביום ראשון והשני של חודש נובמבר, הוא מוקדש לזכרם של אבות המשפחה שהלכו לעולמם. וחשוב להבין שזה חג שאינו עגום. החג המתים במקסיקו אינו עגום. הנה פה אנחנו רואים כמה רישומים שמתייחסים למתים. פה אנחנו רואים חגיגה ממש במקסיקו של חג המתים. אתם רואים, הם מתלבשים, הם נותנים, אתם רואים פה את המסכות ואיך הם מקשטים את עצמם כמתים ומתים וחיים יחדיו. בקיצור, חגיגה. ביום הזה, אגב, הם גם יוצאים לקברים, וגם לפי אחת התפיסות הם מבינים שביום הזה גם הקרובים שלהם יורדים מהשמיים ובאים לקראתם ולעזרתם. הנה, עוד תמונות שקשורות לנושא של חג המתים.
עכשיו אני עובר לנושא חדש, והוא נושא שאלי הפוריות של האימקה. אז פה אנחנו רואים את אחד הפסלים של אלי הפוריות. אגב, גם מי שיבקר בביתה, אז יראה הרבה אלמנטים שקשורים לאומנות הפרה-קולומביאנית, וגם האומנות, מה שנקרא, של המאיה וכו'. הנה פה, דרך אגב, זה נמצא במוזיאון ישראל בירושלים, גם כן דמות עם, שמציינת אל הפוריות, ותראו איך היא פרשה את זה. אנחנו רואים פה את אותה יוצאת מהרחם, תמונה לא פשוטה. אמרתי, הרבה תמונות שלה לא ממש פשוטות לעין, לא ממש ככה נעימות לעין, מה שנקרא. עכשיו, מה אנחנו רואים פה? פה זה דבר שהוא מאוד מאוד מיוחד, משום ש-40 שנה לאחר מותה נמצא יומן. אבל זה לא יומן שאנחנו מכירים. זה לא יומן שמתאר מה עשינו אתמול, מה וכן הלאה, לאן אנחנו הולכים. זה לא יומן כרונולוגי. זה יומן שהיא פשוט צעירה כל מה שעולה לה בכל מיני סיטואציות מסוימות. זאת אומרת, אוסף נקרא לזה של אירועים ומוטיבים, והוא מאוד מיוחד, מאוד מיוחד, וכפי שאמרתי, 40 שנה לאחר מותה רק הוא נמצא אותו יומן. פה אנחנו רואים אותה כבר די במצב לקראת הסוף שלה, ותשימו לב מה חקוק פה על בגדה, הפטיש והמגל. היא הייתה, מה שנקרא, בכיוון הזה. אגב, שכחתי לומר שבין השאר היה לה גם קשרים עם טרוצקי. יש אומרים שגם קשרים, מה שנקרא, אינטימיים, אי אפשר לדעת בבירור, אבל גם על זה מדברים. אגב, טרוצקי חי בדירתם במקסיקו, וקיבל מהם גיבוי די גדול, אבל בפעם השלישית, שסטלין ניסה, הוא הצליח גם לרצוח. השליחים של סטלין הגיעו עד למקסיקו ורצחו את טרוצקי, שהוא היה בהתחלה אחד העוזרים של סטלין. אתם יודעים, שם המנהיגים האלה יודעים בסופו של דבר לרצוח או להדיח את אלה שעזרו להם בדרכם לעלות למעלה. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שוב תמונה שלה, ותראו שיש לה יופי מסוים, אי אפשר להתעלם ממנו, והיא גם משתמשת במוטיבים, אתם רואים, אומנותיים וכן הלאה, אתם רואים כאן שהיא משתמשת, והיא כן הולכת לקראת היופי, לא לקראת ההזנחה. שוב, זה אותו ציור שראינו קודם, יותר בקירוב, הנה אתם רואים פה גם את, היא מתייחסת לשמש, לטבע, מאוד מאוד חשוב אצלה הנושא של הטבע והשמש. עכשיו, בציור האחרון, היא שוב חוזרת לעיסוק במשפחה. שוב חוזרת לאותו עיסוק במשפחה, ומראה לנו, שימו לב שהוא גם אפילו לא נגמר, משום שיש בו קטעים, את אחותה היא הכניסה, אבל יש בו קטעים, אחותה זה זו שלמעשה, בשלב מסוים גם, היה לה איזשהו רומן קטן עם בעלה, עם דיאגו ריברה, אז, והמכתב הזה שהקראתי לכם, כתוב בעקבות הרומן הזה. עכשיו, ריברה מזמין את חברו לבנות סטודיו לפרידה, והרעיון היה שימוש בחומרים מקומיים, סילאי וולקן, בזלת, כל מה ששימש את האצטקים בבנייה, ואז בבניית הפירמידות והמבנים, ואז הם בנו את הבית שלהם, שתכף אנחנו נראה אותו, והגינה היא הייתה תערובת, הגינה זה למעשה היד של פרידה. הקטע שלה בבוטניקה התבטא מאוד בנושא של הגינה. ובין השאר היא העבירה שנים רבות בבית הכחול הזה, וכפי שאמרתי, הוא היה גם בית מחסה לטרוצקי בשלב מסוים. לאחר שדיאגו נפטר, 3 שנים לאחר פרידה, הבית הוענק כבקשתו, כמתנה לעם המקסיקני. זאת אומרת שאתם תלכו לטייל במקסיקו, במקסיקו סיטי,
תוכלו להיכנס לבית הזה, זה מוזיאון היום. כמובן שתצטרכו הרבה מאוד סבלנות, כי תמיד יש שם תורים ענקיים. אני לא יודע איך עכשיו בקורונה, אבל בעבר היו תורים ענקיים שם. אתם רואים שזה הפך להיות מוזיאון, ואתם רואים גם את הצבעים וההתייחסות לנושא של העבר. זאת אומרת, הצבעים החמים והצבעי האדמה, משתמשים בצבעי האדמה ובצבעים חמים. זה פנים הבית, אתם רואים אותו, אתם רואים את פנים הבית ואת הקישוטים מסביב וכל מה הכל נותן איזושהי אווירה של לקוחה איפשהו מהמאיה ומהאצטקים, מהתרבות הישנה. עכשיו, למרות שהם סוציאליסטיים והכל, הבית מוקף בחומה. זאת אומרת, הוא לא פתוח לאנשים, הוא לא פתוח לעם. בכל זאת, צריך גם כסף. ואת הכסף סיפק דיגו ריברה, כי הוא היה צייר שגם הרוויח הרבה מאוד כסף. היא כמעט ולא, אבל הוא הרוויח הרבה מאוד כסף, בין השאר, ביצירות שלו. עכשיו, אתם רואים פה את ההתייחסות גם למה שנקרא מקדש. מקדש אימקה, קטן, שגם הוא נמצא בתוך החצר עצמה. זאת אומרת, נתנו לו גם כבוד, ובין השאר גם אנחנו רואים את הקטע הבוטני, שהוא מאוד מאוד היה חשוב לאותה פרידה אהובתנו. פה אתם רואים גם בריכה קטנה, זאת אומרת, ממש שילוב של טבע והעבר. פה אנחנו רואים אותה, את פרידה, באחת המרפסות, יושבת, עומדת וצופה. נו, אז גם אני, שאני עוסק הרבה בציור, לקחתי את האתגר לצייר את פרידה, פרידה קלו, ואתם רואים, גם אני, היא אגב נמצאת פה מאחוריי, אבל קשה מאוד לראות אותה. שוב, אני מאוד מאוד מושפע ממנה, מהיופי שלה, מהאישיות שלה, שהיא מאוד, עם כל מה שהיא עברה, היא לא ויתרה. היא לא ויתרה, והיא הלכה עם הדרך שלה עד הסוף, ולא בכדי, אתם רואים, היא כל כך מפורסמת היום בעולם, אני לא יודע אם אתם יודעים זאת, אבל היא, בכל העולם, תגידו פרידה, כל לא יודעים על מה את מדברת. על מה מדובר. אוקיי, אז אנחנו סיימנו ברגע זה, אני אהיה פתוח גם לשאלות, אם יש לכם בכל מיני נושאים שקשורים אליה. עכשיו, זהו, זה סיומה של ההרצאה על פרידה קאלו. כן, אהוי. ניסים. כן. תודה רבה לך. בבקשה. למדנו והחכמנו. אני מקווה שה... לא, זה לא רק החכמנו, זה התחלתם להתאהב בה, אני מקווה. אני מאוד מתקומם על מישהו שאומר שהיא ככה וככה, לדעתי, היא סמל, היא ממש סמל. תראה, בנושא האומנות, הכל בעיני המתבונן. ברור. אז יש כאלה שאומרים ככה, ויש כאלה שאומרים ככה. אם אתה מתכוון, לא... אם אני מבין למה אתה מתכוון, אני גם לא אהבתי את האמרה ששמענו ביחד. כן, נכון. אוקיי, אבל אנחנו חיים בעולם חופשי, וכל אחד ודעתו שלו. והצגת את הנושא בצורה יפה וטובה. אתה יודע מה, אהוד, גם עובדה שהיום כשאתה אומר פרידה קאלו או דיאגו ריברה, אנשים אותה מכירים ואותו לא מכירים. חלק ככה וחלק ככה, אנחנו צריכים להיזהר מהכללות, ניסים. כן, זה ברור. הכללות לא טובות בנושאים הללו. כן, אבל אני אומר, שווה. אם נקרא ונחלק את הקהל פה, זה חלק שמע עליה, חלק שמע עליו, וחלק לא שמע לא עליה ולא עליו. אבל שווה גם לעשות ביקור במקסיקו ומקסיקו סיטי, ואתה בטח היית שם, ולראות את הדברים האלה, ואז להתאהב באמת גם בו וגם בה. זה בדיוק, בדיוק, שווה לעשות. בין השאר, כי יש הרבה מה לראות שם, יש שם תרבות מאוד עשירה, התרבות הזאת. עכשיו, יש לך פה הרבה תודות, והשיחה בינינו כרגע היא טיפה מיותרת מטעמך, כי קודם כל נבקש מאנשים להסתכל על הביט ועל הפייבוק שלך ולהביע את תודתם. זה דבר אחד. והדבר השני, אני חושב שאנחנו מיד נפתח את
מיקרופונים שאנשים יוכלו לדבר איתך, ורק אני מבקש אנשים יקרים, לפי סדר בבקשה. אני פותח את המיקרופונים. בשמחה. היה סרט שראינו, היה סרט עליהם. אפשר גם לראות אותו, נדמה לי שהוא גם... שחקנים מעולים. זאת רוזי גילברשטיין, שתדע לך. אפשר לראות אותו, כן. אפשר לראות את הסרט, נדמה לי שהוא גם אפילו בדי ביוטיוב נמצא. הייתה גם מדגה בקאמרי. עכשיו הולכים... בקאמרי הם הלכו קצת לכיוון אחר, אם את זוכרת. גם ההייק היפה משחקת שם. ועכשיו אנחנו הולכים לפי סדר, אנשים יקרים. אחרת לא נבין אחד את השני. רוצה להערה. לפי סדר, עכשיו קודם כל זה אדון יונה הבר. בהתחלת ההרצאה נתת תמונה שלו, גדולה מאוד, על קניית קורטז. כן. והתמונה הזאת מזכירה מאוד תמונה של... לא, לא קניית קורטז. קורטז הוא היה זה שהוא הכניע, הוא הגיע מקובה עם הכוחות שלו, עם מעט כוחות, לא נכנסתי לזה יותר מדי לפרטים, אבל הוא הגיע עם הכוחות שלו, ובסופו של דבר הוא, אתה יודע, הוא הייתה שם, עד היום לא יודעים בדיוק מה קרה, אבל הם פשוט פתחו לו את השערים, ואז הוא עצר את מוקסומה, ובסופו של דבר היה שם טבח מאוד נוראי. אבל התמונה הזאת מזכירה מאוד תמונה מפורסמת של ולסקס, של קניית הברדה בהולנד מול הספרדים. מאוד דומה, גם כן הכובש עם חיילים רבים, עם חניתות, ובצד שני הנכבש מסכן, נותן לו את המפתח או נכנע לו. תשמע, היו השפעות, אתה מבין, היו באותה מידה, היו השפעות, ברור. כן, מאוד, מאוד דומה. אוקיי, יונה, תודה. עכשיו אנחנו נעבור לאליזה. אני? אליזה. רציתי לדעת אם אפשר עוד פעם לשמוע את ה... איפה שיש לו את, את ההרצאות שלו. לא הבנו מילה. האתר של ניסים חיימוב. באתר שלי זה לא הרצאות, זה כתבות. כתבות. אז אתם יכולים להיכנס... לא השארתי את ה... לא השארת את זה. אז אני אעביר את זה לאהוד. ניסים. או שתרשמו עכשיו, או שאני אעביר לאהוד אחר כך. לא, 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 לא. אתה מעביר לי ואחר כך, הם כן רואים אותי, לא רואים אותי. תיכנס לצ'אט, תרשום בצ'אט. בצ'אט? כן. רגע. בצ'אט, כל מי שרוצה יכול להיכנס לצ'אט ולראות. היד שלי מתייבשת כבר. סליחה? תמשיך, תמשיך, זה בסדר. אני גם רוצה לשאול. מינה, את בתור, את בתור, מינה. טוב. יש תור ארוך, אבל יש תור. רגע, רק שנייה. אני במדיה הזאת... רגע, אתה עם העכבר במקום לא נכון. אני לא במקום הנכון. לא. אז רק שנייה, אני קודם כל תעשה סוף לדוצבית שלך. רגע, אתה יודע מה? אני ארשום פה על דף ואני אראה לכם את זה. אני ארשום על דף. ניסים, תחזיר את השקף הקודם שלך קודם כל. יש שלוש נקודות בתפריט למטה מימין, תלחץ עליו, זה נראה מאוד. כן. הנה צ'אט. נכון. תחזיר את השקף הקודם שלך. אוקיי, אני בצ'אט, אז אני ארשום לכם. תכתוב בצ'אט. ניסים, תחזיר את השקף הקודם שלך. להחזיר אותו? בטח. רק שנייה, רגע, אני פה בצ'אט כרגע. בינתיים אני רוצה לספר לך שאני יחד איתך באהבה לפרידה, ויש לי רגש מיוחד אליה, כי מי שהכירה לי אותה זה הבת שלי, כשהיא למדה אומנות, אני אהבתי אומנות אבל לא למדתי, והיא זאת שהכירה לי אותה. דפנה. דפנה. אז היא זאת שהכיר, הבת שלי הכירה לי את פרידה והתאהבתי בה. כנראה בשתיהן ביחד במקביל. דליה, דליה,
ניסים, ניסים, הוא טיפל גם בשחיתות של הכנסייה. אתה ראית את זה בתמונות של ריברה. כן, הוא... טוב, הוא... עוד רגע, מינה, שנייה אחת, אני מנסה לעשות פה סדר. יש אפשרות לראות את ההקלטה. יש אפשרות לראות את ההקלטה, כי יכולתי להצטרף רק בסוף התוכנית. לא בטוח, נראה, אנחנו עוד לא בטוחים. אגב, זה ה... לא, לא רואים. אתם לא רואים? אני יותר למעלה. תרים למעלה. לא רואים את הכתוב. תרים למעלה, בבקשה. תרים מול המצלמה. מול המצלמה. רק שנייה. איזה כתוב, אתה לא יכול... ניסים, זה לא עובד ככה, נשאיר את זה בקטן, אי אפשר לראות את זה. תחזיר את השקף הקודם שלך, תקשיב. רגע. תחזיר את השקף הקודם שלך. רגע, אני צריך לגשת ל... רק רגע. אהו, תעזור לו אולי להגיע לשקף. אני לא יכול לעזור לו, אני לא שולט על המחשב שלי. לא, אני יודעת להגיד לו רק איך. איך הוא מגיע לשקף? בשיתוף מסך רואים את השקפים. אה, כן? בשיתוף מסך רואים שקפים. אני לא רואה שקפים. לא, זה סטופ שייר, זה ניו שייר. לא משנה, אפשר להתחיל לספר לזה. אני הורדתי לך את המצגת. רק רגע, אני כאן נכנסתי. תעלה את המצגת מחדש. ניסים. טוב, הוא קצת איבד כיוון. ניסים. מה אתה אומר? הורדתי את השקף, תעלה מחדש את המצגת שלך עם השקף הקודם. רגע. תכתוב, לפני שאתה מעלה, תכתוב את המייל שלך בשקף הקודם. רגע, אבל אני רוצה, רגע, יש לנו פה share screen. אוקיי. עוד שקף אחד, הנה, השקף הבא. רגע אחד, את זה נוריד. השקף הבא. כן, שם יהיה לך את הכתובת. שקף הוורוד. אוקיי, שקף הוורוד, הנה, יופי. הנה, פה יש לכם את האתר. תעשו פרינט סקרין והכל טוב. אתם רואים את האתר? זה ניסים גייד. רואים. ניסים גייד נקודה TK. שם גם נראה ציורים שלך? שם לא ציורים שלי, אלא כתבות שלי בעיקר. ואיפה הציורים שלך? ציורים שלי זה בעיקר בפייסבוק, וגם לפני שבוע עשיתי תערוכה. אז אתם יודעים מה? עשיתי גם הסרטה. מי שיבקש ממני באופן אישי, אני אעביר לו. אוקיי. יש לי פה את הטלפון, ואז אני אעביר לכם... ניסים, כנס לקשב רגע. ניסים, תגדיל את המצגת שלך. רגע. אתה רואה בצד... כן. לא, שקף איך... בידי. זה הסוף. הלל. כן, רק שנייה. אני אלך אחורה. חוזר וחזרה. כן, אני חוזר כי זה התמונה, זה השקף הראשון. השקף השני. השני. שני. עוד דקה. עברות. אני בדרך כלל אוהב להרצות פרונטלי, זה כל כך קשה לי עם זה.